באיה יוצא קדימה, עובר את ססונקר, יעבור גם את סטרול, עדיין באיה, אולי הראשון של הפועל חיפה, הנה ההזדמנות, פנימה! רק דיברנו שראשון טובה יותר מהפועל חיפה, וחנן ממן מגיע כדי לכבוש ברגל שמאל ולהמשיך את התקופה הנהדרת שלו. כדור נהדר של באיה. חנן ממן בועט פנימה! חנן ממן עם צמד פרטי 2-0 להפועל חיפה. שמואל שיימן פנימה! זה היה משום מקום, איתמר ישראלי לא חיכה לזה, אבל באיה אומר תודה רבה, מניף את רגל ימין, רואה שהשוער חולם וכובש את השלישי להפועל חיפה. זהו, חתום ונעול. הפועל חיפה תהיה בשלב הבא